בתור הורה מבנה, מה אתם חושבים על החניכים בשבט דרור? הם מוסלמים, החניכים ממש... הם אחלה. כן. אם אפשר שנייה אחת? בחורים טובים. הכל שקר. שקר. האם אתה מחכה לפורימון? אתה תבוא אליו? ברור, מה? כאילו, כל החברים שלי באים, זה... ברור שהוא יבוא, מה? זה כאילו כולם באים. אני אהיה... הוא יהיה... יו"ר פורימון יקר, איך אתה חושב שהולך להיות בפורימון? אני חושב שיהיה אדיר. תגיד לי, אתה מתכנן לבוא לפורימון? לא נראה לי. תגיד לי, אתה בא לפורימון? בטח. איזה שאלה. אפשר רגע? כולם באים לפורימון. אני בא, הוא בא, כולם באים, כולם יהיו שם. אם אפשר רגע בבקשה, קודם כל אני רוצה להגיד לכל זזל. תמשיך. רוץ. אוף, למה זה לא מפוקס?